היום נעשה אתגר זורקים על המפה, אני מקווה ככה שקוראים לזה, אם לא אנחנו נקרא לזה ככה, זה לא משנה. מה שאנחנו עושים, לוקחים משהו, זורקים על המפה, ולאן שזה ינחת, אנחנו נלך לאכול שמם. אין לנו חיצים, אז נשתמש עם מה שיש בבית. בוא נזרוק. יותר נכון, רון נזרוק. עשר! יופי, בוא נראה לאן זה נחת. לא פגעתי בכלום. אני אנסה לזרוק את זה ככה. אוקיי, תנסה. לא, זה נגע מחוץ למפה. יא. אני קולט לאט לאט, אני אקלוט. לא, זה לא מפה, זה קיר. מדק? הנה, לא, אני מבין. לא, לא, זה לא נגע במפה. שוב. יש לנו פה סימן. סוף סוף. הונג'ין. הונג'ין, הולכים להונג'ין. מה יש? קראוקה? דומינוס פיצה. טוב. לא, לא, עשינו... לא, אני לא רוצה. אנחנו רוצים להראות משהו שונה. מה המקום הקטן הזה? מסדר? כן. לא, זה אחורי. זה נראה לי מקום מגורים, שקט. איזה שקט פה. טורי... קיזוקו. שיש בכל מקום. יש בכל מקום. נעשה סרטון על זה. זה מסעדות זולות ביפן. או, זה לא נראה מפתח בכלל האזור. תראה את הבטח. יש בצד ימין קוקו איצ'יבן, אבל... אתם כבר מכירים קוקו. אני מנסה לא ללכת לפרנצ'ייזס. כן, כן, כן. זה מקום מקומי. זאת הביתה שלנו, זה נטוש. לא, לא, לגמרי לא. או, את צודקת, אולי זה נטוש. כן, זה נטוש. אוי, סגור. סגור? סגור. חצי שעה! מסתובבים פה. כלום. חזרנו לתחנה, עשינו סיגור. מצאנו פרנצ'ייזס. כמו גוסטו וקוקו איצ'יבן, אבל אנחנו לא הולכים לאכול שם. ריק, האזור פה ריק. זה אזור גרוע. איזה מזל שהמשכנו לחפש. כן. מצאנו גם עדן. הוא לא רשום על המפה, נראה לי זה עסק פרטי, אבל מאחורינו מה שאתם רואים זה הבית שלו. ממש, ממש נעים להיות פה. כן, קפה. מקום מרגיע, שקט, נעים, יפה, גם הצבעים. יא, קצת חולים. תראה את שלך. זה נראה יפה. יש לי הרבה מיונס.
אבל הביצה טעימה. כמה? ביצה מאוד רכה. מעולה. אני מרגישה כאילו אני בספרייה צריכה להיות בשקט. אבל אנחנו לבד במקום הזה. זה דווקא אחלה. אבל מצד אחד אני עצובה בשבילם, אני רוצה שיהיה להם לקוחות, כי כן טעים פה. וואי, השוקו מעולה. אני יכולה לסיים את זה בשלוק. יותר בדי מענת. הפלאפי, החביתת הפלאפי. גם שלך. אה, זה עם מלפפונים. עוד טעים פה. אז שימס מתוגן עם כרוב, סלט ביצים, זה מלפפונים, מיונז, תראה לי, זה בקצ'אפ, קוטב עגבניה, וחביתה יפנית, אוורירית, עבה. אם יהיה דרישה וביקוש, אתה רוצה שנעשה עוד מקומות כאלה, כאילו נזרוק על מפה ונגיע לתחנה ונמצא איזה מקום לאכול, אם אתם תבקשו, אנחנו נעשה, ואם לא, זה אחלה חוויה. יצאנו מקום מוקצר, כמה מקומות אפשר למצוא ככה? לא קל להגיע לכאן. לא. בשבילנו. אבל לחוויה חד פעמית, להרפתקה, זה פינוק. מה זה התאורה הזאת? אפשר ככה. המצלמה שלנו דפוקה. אני מרגיש מלא, אבל לא מפוצץ. לא, זה טוב. אנחנו נכנסנו לפה עם מנטליות כל כך חיובי, שזה משפיע על איך אנחנו מרגישים כלפי האוכל והמקום. שזה אפשר ללמוד מזה משהו. אם אתה נכנס למשהו עם ראש לא מכוון נכון, גם אם זה חוויה טובה, אתה הורס את זה. אם בא עם ראש וייב לא כיפי, לא נעים, מצב רוח, לא יהיה לך טעים. אבל לפעמים המבורגר טוב, יעשה את העבודה. טוב, נראה לי שאנחנו נסיים פה, אנחנו מרגישים רגועים, כיף לנו, נשב עוד קצת. נרגע. ואם אהבתם את הסרטון, תגיבו למטה שאתם רוצים עוד. וזהו, לא?